עכשיו אחרי שזה, רואים, הנוזלים מצליחים, עכשיו ננמיך את הגז, נכניס את הכבדים. אסביר לכם מעט על הכבדים. זה כבדים שעברו צריבה. מה זה צריבה? כשקונים את הכבד מהסופר, אתה שוטף אותו. קודם כל ההפשרה מתבצעת במקרר, ולא על ידי מים, לא כלום. מהמקפיא למקרר, אחרי שהוא מפשיר, אחרי שהוא מפשיר, שוטפים אותם, עושים חתכים בכבד, שתי וערב, לאורך ולרוחב של הכבד. עוד פעם שוטפים אותם, מניחים אותם בצד. בינתיים יש את השיטה שאני עשיתי, שם רשת על הגז, שם את הכבדים וממליך אותם. ולאחר כמה דקות מסובב אותם. לא צריכים לשרוף את הכבדים, הכבדים צריכים לצאת קצת חומים, שכל הדם מטפטף ממנו ולא נשאר דם. הוא כמעט יבש ללא נוזלים. לאחר שהוא מוכן שמים אותו בצד, ואז מתחילים את התבשיל ואת הרטבים שאתם מעוניינים. אפשר לעשות עם פטריות, אנחנו החלטנו לעשות להם עם גמבו. פעם הבאה זה יהיה עם פטריות. אחרי איזה 2 דקות הכבדים מוכנים ואפשר לאכול אותם. עכשיו אני מאמין שזה נהיה, הנה כולו יראו את בית הגז, תסתכלו באור איך זה נהיה. זה הכבד, כבד עם גמבות. שיהיה לכם בתיאבון, נתראה בבישול הבא.